מה המצב? נכנס, כל הרש מסתובב, צעדים כבדים על הרצפה, כל הלחץ מתקרב, מבסוט כמו BMW על הכביש טס, חלק העולם זז לפי הקצב שאני מדליק, היומן זורק באנגלית, כן, חיוך קטן, עיניים חודרות כמו לייזר, מדבר נמוך, כל מילה משקל, מי שמולי מרגיש ישר, מי הבוס בכלל? אח יקר, זה רחוב, זה משחק אמיתי, האנרגיה עולה, כל הגוף חשמלי, מבסוט כמו BMW על הכביש, חלק וקר, כל הסצנה זזה כשאני נכנס למרחב. זה רחוב, זה משחק אמיתי, האנרגיה עולה, כל הגוף חשמלי, מבסוט כמו BMW על הכביש, חלק וקר, כל הסצנה זזה כשאני נכנס למרחב. גנגסטר זה לא סתם מילים, זה קוד של רחוב, זה חיים אמיתיים, גזר לי מרק חד, חותך בלי רחמים, כל מבט שלי סוגר עניינים, נכנסת לאזור שלי, מרגישה את הלחץ, הקצב נהיה כבד, הלב נותן קצב, אני מוביל את הגל, מרים את האווירה, מי שבסביבה שלי נכנס לשגרה. זה משחק אמיתי, האנרגיה עולה, כל הגוף חשמלי, מבסוט כמו BMW על הכביש, חלק וקר, כל הסצנה זה כשאני נכנס למרחב. זה רחוב, זה משחק אמיתי, האנרגיה עולה, כל הגוף חשמלי, מבסוט כמו BMW על הכביש, חלק וקר, כל הסצנה זה כשאני נכנס למרחב. מה המצב? זה כבר לא רק פתיח, זה מצב תודעה, זה וייב שמדליק, היומן סוגר את העניין, מי שמבין את המשחק כבר בפנים מזמן.